אז אתמול הייתי במשחק כדורעף של הבן שלי, ולצערי הרב זה משחק ראשון שלהם והם הפסידו. הם זכו קבוצה חמישית מתוך שש קבוצות, וכשהם סיימו את המשחק, מה שהיה חשוב מהר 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 זה לארגן שולחן עם כיבוד, עוגות וירקות ופירות וכל מה שהבאנו, כדי לתת להם ככה פרס תנחומים או לעשות להם קצת כיף בסוף המשחק. ההורים התארגנו, אנחנו ביניהם. אבל מה שלי משך את תשומת הלב ומה שאני המשכתי לעשות עם הבן שלי אחר כך באוטו שנסענו, זה לשאול אותו מה הוא היה משפר או משנה במשחק. יש חשיבות מאוד גדולה לעשות את זה מיד בסיום הפעולה, כי למעשה הוא אמר לי משהו שאני לא בטוח שהוא יזכור אם ישאלו אותו ביום שלישי באימון הבא שלו. הוא אומר, אני לא הרגשתי שהייתי כל כך מרוכז. עכשיו, אם לא הייתי מציף את זה באותו רגע כשהכל חם, כשעוד עם הבגדים ספוגי זהה, לא בטוח שהוא היה זוכר שזה העניין. יש משהו מאוד חשוב בלעשות ישיבות סיכום מיד, איך אומרים, כל עוד הבגדים ספוגי זהה או כל עוד הברזל חם, כמו שאנחנו קוראים לזה. ואני עושה ישיבה כזאת לדוגמה עם אריה טוקר כל פעם שאנחנו מסיימים כנס. מיד שסיימנו כנס אנחנו יושבים, נפגשים ובודקים מה יכלנו לעשות בצורה טובה יותר. רק בדרך הזאת אנחנו זוכים להשתפר, כשהכל טרי, כשהכל חם, ולכן יש לנו נועל קבוע. מיד בסיום פעולה רצינית אנחנו הולכים ביחד לשבת איפשהו, לפעמים משלבים עם זה איזה ארוחת ערב, ועוברים ואומרים, אוקיי, מה יכלנו לשפר ולשנות וגם מה אנחנו רוצים לשמר. הפעולה הזאת, קחו ואמצו אותה אצלכם. אם זה ה-Navy Seals באמריקה, מה שנקרא, הם עושים ישיבה שנקראת AAR כל פעם בסיום משימה, כדי לנתח מה קרה להם, וכך עושים בכל גוף רציני. אז במקום לרוץ לעוגות ולקריחים כמו שקבוצה חובבנית עושה, אני תמיד ממליץ להתנהג כמו קבוצה מקצוענית מהיום הראשון, גם אם זה ילדים, ולא שחס וחלילה אני מבקר את המאמן שיסלח לי אם הוא צופה בזה, זה לא המטרה. המטרה היא המוסר הסקל כאן, שזה בעצם לראות איך אפשר לשפר קבוצה בכל רגע נתון. יאללה חברים, שיהיה יום מוצלח לכולנו. רוצים עוד טיפים בייעוץ, חפשו ייעוץ עסקים שני יהודים בחנות האפליקציות. 3,000 טיפים מחכים לכם שם. ביי ביי.